עדי, איש רב פעלים, רחב אופקים וידו בכל, ובעיקר חבר שאין כמותו, תחילה כשותף לרכיבות, הפרטנר האולטימטיבי, רוכב וחוקר בנשמה, תלמיד שהתעלה על רבו. כשותף לאירועים משפחתיים, כחבר וכצלם, אמרנו רב פעלים? בהמשך נפרדו דרכנו זמנית מסיבות טובות, וכאן בביקור אצלנו בבלגיה וטיול משותף בלוקסמבורג. חובה להזכיר שבמסגרת איש כל יכול, עדי אחראי למשיית מכשיר טלפון מתוך אגם בבריסל, לאחר שזה נפל לשם 3 שבועות קודם לכן. לצערנו אין תיעוד מצולם. במסגרת עיסוקיו, עדי גם כיכב כמדריך סיורים בעיר העתיקה לאורחים שלנו מבריסל. בעקבות זאת, עד היום שמו הולך לפניו בקרב האוכלוסייה שם. אז תמשיך להיות מי שאתה, כי אין כמוך, ולכן המשך זוגיות מדהימה וצומחת. אגב, תמונה זו ביום מסירת הרכב החדש לגליה, אפילו דאג ללבוש תואם. בהוקרה והערכה ממשפחת אחיטובה מאחלת לך הרבה שנות אושר, עשייה והנאה. יום הולדת שמח. Created using Powtoon.